אלון, אתה לא רוצה לקום? אלון, אתה רוצה אני שנה הקטנה, אתה על הגדולה? מה אתה עושה, אחי? די, באמת שאני בא לי, די. שאתה מה, בריא? אבל זה נזר. אתה משווה? מה, אחי? אתה משווה? מה? אתה משווה. את מה אני מחביא? די, די. טוב, אחי. אלון, אני מנסה להעיר אותך שתלך למיטה שלך. אתם מתייחסים כמו ילד אחר. אני מה? אתם מתנהלים כמו ילד אחר. למה? יום אחד קלקליקו. למה? יום אחד קלקליקו. אחי, אתה שומע מה אתה אומר? אמרתם ילדים באמת קקה, דיר. מי ילדים קקה? אתה ממאיר. אני ממאיר. באמת קקה, אני מתייחס אליך, אתה לא יכול לקחת על מצוא יותר קרוב. מה אני לא יכול? אדיר, אתה תחטוף אימא? אני מנסה להעיר אותך למיטה, אתה לא רוצה לקום למיטה, אתה רוצה... לא, אחי, אני מסביר לך שאתה הולך לחטוף ואתה לא תקבל. למה לחטוף? אדיר, אתה רוצה... אלון, אני מנסה להסביר לך שאתה... אתה חוטף מכה ברצינות, דיר. אלון, אתה רוצה להישאר פה וזהו? לא, אתה חוטף מכה בכל מקרה. אני אחטוף מכות, אבל אתה רוצה להישאר פה או לא? לא, כי אתה הולך לחטוף. אדיר, אתה רוצה לחטוף או לא? אתה רוצה עכשיו בהיגיון? לא, אתה רוצה לחטוף או לא? לא, אני לא רוצה לחטוף. אתה לא יכול. אה? לא משנה. לא משנה? לא, כי אתה הולך לחטוף. אני מסביר לך שזה לא משנה, אתה לא תמשיך. אחי, אתה יודע איך אני מרגיש כאילו אתה דפוק, אחי, אל תרביץ לי. לא, אני ניסיתי להעיר אותך ללכת למיטה, אחי. באמת ניסיתי להעיר אותך בטוב, אחי, שתלך למיטה, גנוב. זה על הדבר הזה. לא, מה אתה רוצה, אחי? מה עשיתי לך? שתדבר איתי עם זה, לא שתדבר איתי כאילו אני חייב לך משהו. מה, אתה דפוק, אחי? על מה אתה לא דפוק, מדבר? אני רוצה שתדבר איתי בתכלס, לא כאילו אני חייב לך משהו, רציני. אחי, אתה עד עכשיו ישן, כאילו, בעמידה. אני לא מבין מה אתה אומר. מה זה דבר איתי בתכלס? מה אתה רוצה שאני אדבר איתך? אני אמרתי לך, אלון, אתה לא רוצה לקום למיטה כי אתה ישן. שטוב, מה אתה רוצה שאני אדבר איתך? אה? מה אתה רוצה שאני אדבר איתך? אני רוצה שתגיד לי, אתה רוצה לקום למיטה או שאתה רוצה להישאר לישון אתה פה? רוצה לחטוף מכה או שאתה רוצה לדבר איתי כאילו כלום לא קרה? אתה רוצה לדבר כאילו אני חייב לך משהו מכה או שאתה רוצה לדבר איתך כאילו קרה משהו? מה? אתה רוצה שאני אדבר איתך? אז זהו, תשן, אחי. לא, אני שואל אותך רציני. אחי, אני באמת לא מבין מה אתה אומר. איך אתה רוצה שאני אדבר איתך? כאילו חטפת מכה או כאילו אני חייב לך משהו? בוא נגיד כאילו אתה חייב לי משהו. מה אתה אומר? שאני חייב לך מכה? שאני חייב לך חלק יחסי. אוי, אחי, אני לא מבין מה אתה מדבר, אחי, אתה כבר יושב. אחי, אני באמת לא מבין מה אתה מדבר. מה זה חלק יחסי? מה תהיה חייב לי חלק יחסי? ממה? מה זאת אומרת שעכשיו יש לך חלק שאתה חוטף ממנו מכה? אני שאלתי אם אתה רוצה לקום למיטה, לא משהו אחר. אתה רוצה לקום? בסדר, אבל מה אתה רוצה שיקרה? אני לא רוצה שיקרה גדול, אני רוצה שתחליט. או שאני אשנה במיטה הקטנה, או שאני אשנה בספה הגדולה. שנה קטנה. אחי, אתה מתעורר ומתחיל להבין. על הכיפה הקטנה, תסתום את הפה. על איזה כיפה קטנה? על החלק הקטן יותר. יו. אתה מתחיל להבין את המצב.